תקשיב חיים שלי. אני אומר לאנשים שלא טעמו את טעמה. זה טועמיה, חיים זכו. אני אומר, קח סטנדר, קנה לך סטנדר, פשוט, מעץ, ביודאיקה, 30-40 שקל. קח סטנדר, קח לך איזה ספר, תניח עליו ספר מתוק, פתח את הספר, תתחיל ללמוד, אתה לא יודע, אתה תגיע למצב שאתה תגיד, לא בא לי לקום מזה. עכשיו, אתה תתחיל לאט לאט להבין למה יש אברכים שמעדיפים את התורה על כל הטיולים ועל כל התענוגים שבעולם. אין הדבר הזה תחליף, אין הדבר הזה שום דבר דומה לו. אין, אני אומר לך בתור אחד שראה את הכל מהכל בעולם, אכלתי אותו מכל הכיוונים. שפתחתי את הספר הזה, שפתחתי דבר הזה, זה, אין יעקב. אין יעקב, רבי יעקב חביב. זה לקח את כל הגמרות, את כל השס, והוציא את המדרשים, את הסיפורים מהם, והביא את הסיפור עם פירושים. יש פה מאות מפרשים, מהרש"א, רש"י, תוספות, אין יעקב, עיון יעקב, וקנאתי, שדה חמד, אין יצחק, מחנה אפרים, מי שאתה רוצה, כל הגר"א הקדוש, חוזה מי שאתה רוצה, ראשונים ואחרונים, מביאים לך דברים מתוקים, מה זה מתוקים, וואו. אתה מתחיל להיכנס לזה, אתה אומר, איך אני חייתי בלי זה? איך יכולתי לחיות ולשרוד בלי התורה הזאת שלי? איזה שמחה הזאת. אדם על הבוקר תפילין, עושה את התפילה שלו, בין בבית עם עצמו, בין הולך למניין, שחרית, בין עושה רק קריאת שמה, פותח את הספר, מתחיל ללמוד, מה אתה יודע איזה אור אתה מקבל? איזה אור? אור האורות.